ישראל. מול עשרות מיליוני צופים באיראן התארח באולפן תקליטן ושדרן ישראלי שמפעיל תחנה קטנה בפרסית מאור יהודה. כתבנו אביב פרנקל פגש את איש ההסברה שלנו. مردم اسرائیل زیستن به عنوان اسرائیلی را چطور تجربه می‌کنند؟ 9 בערב שעת צפיית שיא, 50 מיליון איראנים צופים החודש בתוכנית האירוח המרכזית של BBC בפרסית. سلام من داریوش کریمی هستم. הנושא, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אחד הדוברים המרכזיים, שדרן רדיו ישראלי מאור יהודה. רانی עمرانی. שלום אבי פרנקל, מה שלומך? בוא, כנס להראות לך את רדיו רן, בוא, הממלכה הפרסית שלנו כאן בישראל. כבר כמה שנים שדי-ג'יי רני אמרני הוא מעצמת הסברה של איש אחד. די-ג'יי רני אמרני. ایران. سلام و درود شنوندگان ارجمند رادیو ران. מהמקלט הזה באור יהודה הוא מפעיל תחנת רדיו באינטרנט, אליה נכנסים, כך הוא מספר, כ5 מיליון מאזינים שונים מדי חודש, רבים מהם מוסלמים שחיים באיראן. من از اصفهان زنگ میزنم. سمیرا از اصفهان. خانم سمیرا از اصفهان. בתוכנית הטלוויזיה ששודרה לאחרונה, נאלץ הדי-ג'יי הישראלי להתמודד עם מבול שאלות. ایران در اسرائیل کشور آزاده. آزادی بیان در اسرائیل. آزادی بیان هست در اسرائیل و کشور بسیار آزادیه از نظر دموکراسی. רני ניסה לשנות את דעתם של הצופים האיראנים שתפיסת העולם שלהם, כך הוא אומר, עברה שטיפת מוח במהלך 30 שנים של שלטון אסלאמי. نمیتونیم یه سرود ملی بسازیم که تمام شهروندای اسرائیل بتونن کشور یهودی رو باید قبول کنید. چیزی رو که باید قبول کنیم. هزاران کشور مسلمان داریم، هزاران کشور مسیحی داریم، یک دونه کشور یهودی داریم. היו כאלה שכן איכשהו ראו את ישראל בעין אחרת. והיו גם הרבה תגובות אנטי-יהודיות, שמה אתה מדבר בכלל, ומי אתה בכלל, אם נראה אותך, נפוצץ אותך. בינתיים בתחנת הרדיו שלו, הדי-ג'יי מקבל שיחת נאצה ממאזין מטהרן, زمینای فلسطینیا رو قصد میکنید. ואז מוצא את עצמו מצטדק בפני עולה מפרס. רני זה צביקה, אתה פשוט לא יודע לענות אותי, סלח לי. פלסטין וישראל. זה לא שמישהו הכשיר או שלח את רני, משרדי החוץ וההסברה הציעו לו בסך הכל תדריך בטלפון לפני שהוא נוסע. אף אחד לא מממן, אף אחד לא עוזר, אף אחד שום דבר. וכך כנראה נראית ההסברה שלנו מול הרפובליקה האסלאמית על 80 מיליון תושביה, הרמת ידיים של הממסד, ורצון טוב של אדם פרטי, שבין שיר חדש של אומן פרסי לוהט ופרסומת לאולם אירועים אחוזת מורו לבונה שיהיה רק בשמחות. מנסה לעמוד בפרץ השנאה כמעט לבד. היום המלחמה זה באינטרנט, המלחמה זה בתקשורת, המלחמה זה יותר בהסברה ישראלית. תשמע, שאתה מאמין במשהו, אתה עושה את זה גם בלי עזרה של אף אחד. שגריר עצמאי. הקיץ כבר כאן וכמעט כאן, ואיתו גם לעיתי המסך הגדול, שוברי הקופות ההוליוודיים. אל המסך הגדול חוזרים איירון מן וסופרמן, גם אנשי חבורת מהיר ועצבני.